סימן ע"ט, סעיף ח'. הסעיפים שלנו עוסקים בקריאת שמה או בהזכרת דובר שבקדושה כנגד צואה. וכמו שאנחנו לומדים, כמו שלמדנו בסעיפים הקודמים, כאשר יש ליד הבן אדם צויו, אסור לו לקרוא קריאת שמה, אסור לו להזכיר דובר שבקדושה, הוא צריך להתרחק מהצויו, אם הצויו מלאחוריו דלת אמויס, אם היא מלפניו כמלוא אינוב. בסעיף שלנו, בסעיף ח' נלמד בעזרת השם, שאשפה שריחה רע, אפילו אם אין בה שום צויו, אין בה לא צויו, לא מרגליים, בכל זאת אשפה שריחה רע, דינה כדין צויו, ואסור להזכיר לידה שום דובר שבקדושה כמו צויו, מאחוריו דלת אמות, ומלפניו כמלוא אינוב. וזה דאורייתא, כתוב בתורה ואויר מחנך או קודש, ובזמן שיש לידו אשפה שריחה רע, אין מחנך או קודש. ואסור לקרוא שם קריאת שמה ולהזכיר שם דובר שבקדושה. עוד נלמד בעזרת השם, אדם שהפיח. אז ביחס להפכה של עצמו, הוא צריך להמתין עד שיכלה הריח, ואז מותר לו לקרוא קריאת שמה ולהזכיר דובר שבקדושה. לגבי הפכה של חברו, מותר לעסוק בדברי תורה כאשר יש ריח רע מהפכה של חברו. בתיים ידמילסה, מסביר השולחון אורוך, משום שתלמידים ישנים בבית המדרש, ותוך כדי השינה הם מפיחים, ואי אפשר להיזהר, אי אפשר למנוע מלעסוק בתורה, מפני ביטול תורה. אז לכן, מחמת החומר שביטול תורה, הקלו שיהיה מותר לעסוק בדברי תורה בהפכה של חברו. המשתבור מוסיף ואומר שבעצם כל הפכה אין בזה איסור מהתורה, כי זה ריח רע שאין לו עיקר. מכיוון שהאיסור רק מדרבונון, לכן חז"ל הקלו בהפכה של חברו מפני ביטול בית המדרש, שלא יצטרך להתבטל מלעסוק בדברי תורה. זה הכל לגבי דברי תורה, אבל לגבי קריאת שמה או לגבי שאר ברכות, בזה חז"ל לא הקלו. המשתבור מסביר כי בזה יש לו אפשרות. יש לו אפשרות לצאת מהחדר, מחוץ לחדר, ולקרוא שם קריאת שמה, לומר שם את הברכה, לברך את הברכה שהוא צריך. לגבי דברי תורה בתוך בית המדרש, אז מה, הוא יצא החוצה? כל רגע? אבל לגבי קריאת שמה, החמירו יותר כי הוא יכול לצאת החוצה ולקרוא שם קריאת שמה. ונעבור לסימן הבא, סימן פי. סימן פי סעיף א', כתוב בשולחון אורוך, שמי שיודע בוודאות שהוא לא יוכל למנוע את עצמו מלהפיח בשעת קריאת שמע או בשעת תפילה, עדיף שלא יתפלל ולא יקרא קריאת שמע, מאשר יקרא קריאת שמע ויתפלל בגוף שאינו נקי. אז לכן, אם הוא לא יכול להיזהר, אם ודאי לו שהוא לא יכול להיזהר מלהפיח עד שיעבור זמן קריאת שמע, עד שיעבור זמן תפילה, כתוב בשולחון אורוך שיחכה. לא יקרא קריאת שמע בזמנו, לא יתפלל בזמנו, כיוון שאסור להתפלל באופן שגופו אינו נקי. ואחר כך, בתפילה הבאה, יתפלל מנחה פעמיים, כי הסיבה שהוא לא יתפלל שחרית זה היה מחמת אונס, מחמת שהוא נאנס. המשתבור מביא שאחרונים משיגים על השולחון אורוך, מסכימים עם מה שכתוב בשולחון אורוך, שכאשר בריא לו, כאשר ודאי לו, שהוא לא יוכל למנוע את עצמו מלהפיח, אסור לו להתפלל, אבל מה שכתוב שאסור לו לקרוא קריאת שמע, בזה האחרונים חולקים על השולחון אורוך. או אפילו אולי גם השולחון אורוך עצמו לא התכוון לכך. המשתבור מסביר שלגבי תפילה, בתפילה אדם עומד לפני המלך. ממילא אם הוא מפיח באמצע, זה גנאי גדול לתפילה. גנאי גדול למעמד שהוא נמצא בו, הוא עומד לפני המלך. אבל לגבי קריאת שמע, הוא לא עומד לפני המלך. זה לא מוגדר כמדבר לפני המלך. זה מוגדר כקיום מצוות המלך. אז לכן, לגבי קריאת שמע, זה קל יותר, ועדיף שיקרא קריאת שמע גם באופן שהוא לא יכול להישמר מלהפיח. עוד כתוב במשנה ברורה, שזה הכל לגבי אדם שמפיח דרך מקרה. הוא אכל מאכל מסוים שמזיק לו, והוא לא יכול למנוע את עצמו מלהפיח, אז על זה כתוב שעדיף שלא יתפלל מאשר יתפלל בצורה בגוף שאינו נקי. אבל אדם שבאופן קבוע, באופן קבוע לא יכול למנוע את עצמו מזה, נו אז מה?
אז וכי לעולם הוא לא יקרא קריאת שמע, וכי לעולם הוא לא יתפלל. אז בזה כתוב במשנה ברורה שוודאי שאיסור הפכה שהוא רק מדרבונון דוחה, נדחה מפני קריאת שמע שהיא דאורייתא, ומפני תפילה שהיא מצוות דרבים. כלומר, יתפלל גם באופן שאין גופו נקי. מה שכתוב בשולחן אור שבאופן שאין גופו נקי ידחה את התפילה, זה רק בדרך מקרה. אבל אם באופן קבוע נו, אז מה, אז הוא לא יתפלל לעולם? אז התפילה שהיא מצווה דרבים דוחה את האיסור של ההפכה שאין לו יעיקר. המשנבור מביא יותר בשם הפרימגודים, שאפילו לגבי תפילין יש צד הפרימגודים, שאדם שמפיח באופן קבוע נו, אז מה? אז הוא לא יניח תפילין לעולם? אז שיניח תפילין אף על פי שגופו אינו נקי. אבל אם הוא יכול רגע אחד רק להניח תפילין, שלא יניח יותר, יניח רק רגע אחד ולא יותר מזה, או אם הוא יכול להיזהר ולהניח תפילין ברגע אחד ולשמו שגופו יהיה נקי, יניח תפילין רגע אחד ולשמו שגופו נקי, אף על פי שהוא צריך להניח אחד אחד, תפילין של ראש ואחר כך תפילין של יד, בנפרד, יניח אותם בנפרד. נקרא בפנים. אומר שולחן אור בסעיף ח', אסור לקרוא כנגד אשפה שריחה רע. אשפה שריחה רע, יש לה דין של צויו, אף על פי שאין בה שום צויו, שום מרגליים. בכל זאת מדאורייתא, אסור להזכיר לידה דבר שבקדושה. אם זה מאחוריו דלת אמות, אם זה מהצדדים גם דלת אמות, מהצדדים נקרא אם הוא לא צריך להטות את הראש לצדדים, ואם זה בלפניו, כמלוא אינוב. כמלוא אינוב אסור מדאורייתא, להזכיר שם דבר שבקדושה. סעיף ט', יצא ממנו ריח רע מלמטה, אסור בדברי תורה. עד שיחלה הריח. יצא ממנו ריח רע, אסור בדברי תורה, עד שיחלה הריח. אבל אם יצא מחברו, מותר בדברי תורה, משום די אי אפשר. שהתלמידים קצתם גורסים, וקצתם ישנים, ומפיחים בתוך השינה. התלמידים בבית המדרש מפיחים בתוך השינה, נו, אז מה? אז מפני ביטול תורה, הקלו חז"ל, שיוכל לעסוק בדברי תורה. כיוון שמדובר כאן רק באיסור דרבנן, כי זה ריח רע שאין לו עיקר, ריח רע שאין לו עיקר מפני ביטול תורה, חזר לכם. אבל לקרוא קריאת שמע אסור עד שיחלה הריח. למה לקרוא קריאת שמע אסור גם בשל חברו? כי קריאת שמע יש לו תקנה, הוא יכול לצאת החוצה. ולקרוא קריאת שמע באופן שהוא לא מריח ריח רע, סימן פי סעיף א', מי שבריא לו, שאינו יכול לעמוד על עצמו מלהפיח עד שיגמור קריאת שמע ותפילה. אדם שוודאי לו, ודאי לו שהוא לא יכול לקרוא קריאת שמע, הוא לא יכול להתפלל, כי גופו אינו נקי, הוא חייב להפיח. המשנבור אומר שאם הוא מסופק, שיקרא קריאת שמע, שיתפלל. רק באופן שוודאי לו שהוא לא יכול, אז מוטב שיעבור זמן קריאת שמע, יעבור זמן תפילה ולא יתפלל, לא יקרא קריאת שמע, מאשר יתפלל ויקרא קריאת שמע בגוף שאינו נקי. וכמו שהזכרתי קודם, המשנבור אומר שהאחרונים חולקים על השולחון אורך, מסכימים לשולחון אורך לגבי תפילה. תפילה זה עומד לפני המלך, מדבר לפני המלך, זה גנאי גדול שהוא יתפלל בגוף שאינו נקי, אבל לגבי קריאת שמע, האחרונים סוברים שיקרא קריאת שמע, ואולי גם כוונת השולחן ערוך לכך. ואם עבר זמן תפילה, נוסו מתפלל מנחה שתיים. ואם יראה לו שיכול לעמוד על עצמו בשעת קריאת שמע, יניח תפילין בעין אהבו לקריאת שמע. אם הוא רואה שיכול להניח תפילין בין קריאת שמע, בקריאת שמע, קריאת שמע הוא יכול לעמוד על עצמו, לא להפיח, שיניח תפילין, יניח תפילין בין אבו לקריאת שמע, יקרא קריאת שמע בתפילין, ואם מברך עליהם.